לפני שנמשיך עם עבודה עם ממשק האופן סטאק, לפני שנמשיך עם בעצם עבודה עם האופן סטאק, יצירת וירטואל משין, יצירת וירטואל נטוורקס וכו וכו, אני רוצה להסביר לכם מה בדיוק עשינו עם ההגדרות רשת כשהגדרנו את ה-answer file. ומה שאני חותר זה, לזה שאני רוצה להסביר לכם מה בדיוק עשינו כשהגדרנו BREX, כשהגדרנו Bridge Network ו-FeesNet1. מה זה הקונפיגורציה הזאת, למה היא נועדה? וכמו שאתם יכולים לראות כאן בתמונה, מה שבעצם עשינו, אנחנו יצרנו virtual network כדי שהיא תתממשק עם הכרטיס הפיזי ועם ה-OpenStack, וזה על מנת לאפשר בעתיד ל-virtual machines לדבר עם הרשת החיצונית, לדבר עם הרשת הפיזית. כלומר, כדי שה-VMים יוכלו לדבר עם מחשבים שיושבים ברשת של ה-OpenStack, ואפילו עם רשת האינטרנט. אז זה בעצם ציור אחד שבעצם מחליף אלף מילים, הוא מסביר ממש ישר ולעניין מה מחובר למה, ומה בעצם עשינו כשהגדרנו את ההגדרות האלה. אבל בכל זאת בואו נעשה הסבר קצר של אותה תמונה בתוך הוויזיו. אז מה בעצם יש לנו כאן? יש לנו שרת לינוקס. הנה השרת לינוקס לפניכם. בשרת הלינוקס הזה אנחנו התקנו OpenStack. שרת הלינוקס הזה יש לו כרטיס רשת פיזי אחד, זה השם שלו. וכשהתקנו את ה-OpenStack דאגנו ליצור Bridge ו-Physical Network Object שמחובר לאותו Bridge. למה זה נועד? זה נועד לאפשר ל-VMs האלה לדבר עם הרשת החיצונית, אני רק לצבוע את זה שנייה אחת, זה מאפשר ל-VMים האלה בעתיד לדבר עם המחשבים החיצוניים האלה. אוקיי? איך אנחנו עושים את זה? על ידי זה שהגדרנו bridge שמחובר או מקושר לכרטיס החיצוני, יצרנו bridge, ואת הברידג' הזה ממשקנו איתו Physical Network 1, שזה בעצם אובייקט שיצרנו בתוך המערכת, בתוך ה-OpenStack. וזה כדי לאפשר שוב פעם לנו בעתיד, שזה בסרטונים הבאים, לאפשר לנו ל-VMים האלה לדבר, לתקשר עם המחשבים שנמצאים באותה רשת, ואפילו עם הראוטר הזה, ואפילו עם רשת האינטרנט. אוקיי? לזה בעצם זה נועד. אז, מה שעשינו, הגדרנו כרטיס פיזי עם כתובת IP, לכרטיס הזה הגדרנו ברידג', את הברידג' הזה, לברידג' הזה שייכנו פיזיקל נטוורק אחד, ובסרטונים הקרובים אנחנו נראה איך אנחנו יוצרים נטוורק, שונים, ואת אותם נטוורק, איך אנחנו מחברים לאותם, רק בואו נעשה את הקו הזה יותר רבה, ואיך אנחנו מחברים את אותם נטוורק לרשת החיצונית. אוקיי? אנחנו נראה בהמשך שאנחנו ניצור רשת.